כן, אז אמרנו שהדגש באמת הלילה ומחר, וגם מחר בלילה, יותר על מישור החוף המרכזי והדרומי, ותראו מה קורה עכשיו באשדוד. אנחנו מדברים על ברד כבד שיורד שם, וזה המערכות המאוד רציניות האלה. באמת עננים מאוד מפותחים של סופות רעמים וברקים, וגם ברד, זה ממש תמונה, ממש מהדקות האחרונות, זה מה שקורה כרגע באשדוד. ואמרנו, זה רק ההתחלה של הסיפור הזה, יש לנו גם את הלילה, גם מחר, ממש בצורה הזו. אז בואו באמת נראה את הטמפרטורות שיש לנו. ממשיך להיות מאוד קר, זה גם חלק מהעניין, 3-5 מעלות בלבד, הלילה בערים, לאורך מישור חוף 8-11, בצפון הנגב 8 מעלות, באילת 10 מעלות, תראו את הטמפרטורות מחר, לא הרבה יותר גבוהות מטמפרטורות המינימום, 4-7 מעלות, זו הטמפרטורת המקסימום מחר בערים, 12-13 לאורך מישור חוף, 14 בצפון הנגב, 19 מעלות באילת, אמרנו הגשם ימשיך לרדת בעוצמה רבה, בצפון הארץ ובמרכזה, בעיקר לאורך מישור החוף המרכזי והדרומי. ראינו את התמונות עכשיו מאשדוד, זה נמשך מחר, עד מחר בלילה, גם בשישי בבוקר, רק במהלך יום שישי. רק במהלך יום שישי המערכת תחלש במידה ניכרת, ואז תשפיע בעיקר על מרכז הארץ ודרומה. שבת איזה שהם שרידים אחרונים, ראשון, שני, את נחת, נרגעים ממה שהיה לנו. תודה, שרון. תודה, דוריה.